התורה הקדושה צוותה את האדם לקיים מצוות, אנחנו צריכים לדעת לקיים את המצוות בדיוק כפי שהתורה אמרה. אסור להוסיף על זה, אסור לגרוע מזה. אם התורה אמרה בתפילין צריך לשים 4 פרשיות, אל תהיה לארג', תגיד אני רוצה לשים 10 פרשיות, או אני רוצה לשים את כל התורה כולה, לכתוב אותה בכתב קטן ולהכניס בתוך התפילין. מה שהתורה אמרה לשים, את זה שמים, לא להוסיף ולא לגרוע. כי התורה הקדושה, הציוויים שלה הם אמורים להיות מדויקים. אם אתה תוסיף, אתה גם תגרע. אין להוסיף, אין לגרוע, אלה הוראות יצרן, ככה בורא עולם שיצר אותנו, ברא אותנו, אלה הם המצוות שלו. לכן אסור לשנות מהתורה הקדושה ולא כמלוא נימה. צריך להצמד להוראות השם יתברך, לא להוסיף ולא לגרוע. משל, למה הדבר דומה? היה איזה אדם אחד שביקש מהשכן שלו שישאיל לו חפץ, פטיש. טוב, השכן נלבן אותה, השאיל לו את הפטיש. למחרת, בא השכן לבקש את הפטיש בחזרה, נתן לו 2 פטישים. אמר לו, סליחה, אבל אני לקחתי רק, נתתי רק פטיש אחד. אמר לו, כן, אבל בלילה, כששמתי את הפטיש שהבאת לי, הוא ילד עוד פטיש. אמר לו, מה, פטיש יולד פטיש? מה זה בן אדם? אמר לו, כן, בטח. פטיש יולד פטיש. השכן אמר, מצוין, תאמרו, תביא לי 2. לקח את 2 הפטישים, היה שמח. למחרת, בא השכן בקשר, כבודו, יש לך אולי גביע, קידוש, בא אליי, הולכים, אני רוצה לעשות איזה לחיים. ודאי, ודאי. מיד לקח גביע, כסף יפה. אמר לו, הנה, בבקשה, תיקח. נראה מה יהיה מחר. זה אצלו, יולדים לו הכלים, אז אם פטיש ילד פטיש, אז גם הגביע, אז נראה מה ייתן לו מחר. למחרת הוא בא לקח את הגביע, נתן לו 2 גביעים מכסף. אמר לו, מה? אמר לו, בלילה, הגביע ילד גביע. בסדר גמור. אמר, תשמע, מה אתה צריך? אל תקנה, תבוא אליי. אני אשאיל לך כל אשר בביתי. אמר לו, אין בעיות. למחרת, עוד הפעם, בא השכן. אמר לו, כבודו, אני צריך סט שלם של גביעים מכסף עם קנקן מכסף. אמר לו, ודאי, יש לי משהו מיוחד. סט שלם של גביעים עם קנקן של יין. אמר לו, אני צריך את זה, באים אליי, הולכים, אני חייב. בבקשה, הנה, תיקח. הוא מאושר עלי אדמות. מחר אני אמור לקבל פי 2 סט של כוסות ועוד 2 קנקנים, אני מתחיל לעשיר פה. מחורת הוא בא לשכן, אמר לו, כבודו, אפשר לקבל בחזרה את הקנקן והגביעים? אמר לו, אל תשאל מה היה אתמול. הקנקן והגביעים מתו, נפטרו לבית עולמם. אמר לו, מה הפירוש מתו? מה זה, זה, זה כלים, זה בני אדם. אמר לו, אם הם יודעים, אם אתה מאמין שהם יולדים, אז תאמין שגם יכולים למות. זה אומר המגיד מדובנה. אם אתה מאמין, אם אתה חושב שאתה יכול להוסיף, אתה גם תגרע מקיום השם, מקיום מצוותיו. אל תוסיף ואל תגרע. תהיה מדויק עם רצונו של הקדוש ברוך הוא.